שמי חנניה רחמים, בן יצחק ופנינה, נולד בטיבליסי ועלה בן 40 יום לארץ. הורינו הציונים נטשו את הכל ועלו בפרשת לך לך מארצך ומולדתך אל הארץ אשר אראך. בשנת 1925, ואני בחיתוליי, הגענו ליפו, משם עוברנו לפתח תקווה. בשנת 1929 הגענו לבנימינה כדי לעסוק בחקלאות. אוי, איזה יופי, איזה ברכה, אם לא היו רוחות כמה. אלון, זה בסך הכל שנה שנייה שאני מסיק, ותראה איזה פירות יש פה. תסתכל איזה הפרי. אלון, תסתכל על צבע העלים. העלים מחייכים. תסתכל על האדמה, תסתכל בבקשה. צלם, זה כדאי לך, כדאי לך. אוי, זה העץ לדוגמה. זה, תצלם את הנוף כולו. זה, תראה איזה עץ נהדר הוא. תסתכל איזה עץ. תראה איזה יופי, תראה איזה יופי. תראה איזה יופי, ותן מבט גם כלפי מעלה. וזה מטע בסך הכל, בן כמה הוא? בן כמה הוא? 3 שנים? אני גאה בזה שאני יכול להסתכל, לשמוח בגיל 90, להתפעל. תגיד לי, מה אתה מתפעל? מה זה רגיל? מה אתה מסתכל? אידיוטים, יש פה אורח חיים כל כך יפה. תסתכל מאיזה צד הוא מתחיל להיות שחור. אם הוא מצד זה או מצד השני. למה מצד זה? למה מצד השני? ואולי הוא חולה ולכן הוא נעשה שחור. גם הצבע אומר משהו. הלוואי ולכל אחד ימצא את דרכו, כמו שאני מצאתי את דרכי. אני חי את זה, אני מאושר בזה, אני רואה את זה.